היי, ברוכות הבאות וברוכים הבאים לקורס הקצר שלנו והמגניב שעשוי מ10 פרקים פלוס הפרק מבוא הזה, והקורס הזה מדבר על תולדות האופנה במאה ה-20. למה צריך בכלל לדעת את תולדות האופנה? אני חושבת שסקרנות באופן כללי היא דבר נפלא, והסקרנות היא זו שמקדמת אותנו בחיים, והיא הנאה ללא סוף. וקודם כל, לדעת זה כיף בשביל הסקרנות, וספציפית למי שרוצה לעסוק באופנה, ולא משנה מבחינתי אם הכוונות שלך הן להיות ברמה של מעצבת מקצועית, ובסופו של דבר ללמוד ולהתקדם ולהיות מעצבת עצמאית או שכירה, או להיות מקצוענית, להתמקצע בתחום, או שאת פשוט אוהבת את זה בתור תחביב. מבחינתי זה לא משנה. אני חושבת שלדעת את תולדות האופנה מעשיר אותך ויוצר לך את ההקשר, את הקונטקסט לכל בגד שאת עושה, נותן לך את האופציה של לחשוב לעומק איך עושים את זה בכלל. ולמה צריך לדעת ספציפית דווקא את תולדות המאה ה-20? אני חושבת שבתור התחלה, אפילו בלי לדעת היסטוריה מאוד מאוד ארוכת שנים מן הסתם של תולדות הבגד, אפשר להתחיל דווקא עם תולדות המאה ה-20, ולצורך כך הכנתי את הקורס הקליל הזה. למה דווקא המאה ה-20? כי במאה ה-20, בעצם בתחילת המאה ה-20, די נוצרו כל התפיסות שיש לנו היום. זאת אומרת, כל הבגדים שאנחנו קוראים להם בגדי וינטג', למעשה התפיסה התחילה בתחילת המאה ה-20 בהדרגה, כמובן היא נוצרו הנסיבות והאפשרויות הטכניות כדי לבסס את התפיסות שלנו של היום, והתפיסות הן אותן תפיסות, הן שינויים כלילים בלבד, אבל אנחנו יכולות לקחת היום אלמנטים שהיו אופייניים לאופנות, לכל האופנות של המאה ה-20, ולשלב אותם בבגדים של היום, וחלק מאוד מאוד ניכר של הגזרות ואת הבגדים איזה ממש ככה כמו שהם, אנחנו יכולים לקחת ולבצע אותם היום. בדים טיפה אחרים, טכניקות טיפה אחרות של תפירה וגזירה, אבל הבגדים עדיין רלוונטיים, כי תפיסת הגוף היא רלוונטית, תפיסת החומר היא דומה, וכל זה התחיל כאמור במאה ה-20, כל זה התחיל והתפתח. לכן המאה ה-20. אני חילקתי את הקורס ל10 פרקים קצרים, כל פרק הוא על עשור פחות או יותר, כי זה גם מאוד מאוד נוח, כי האופנה במאה ה-20 התפתחה בצורה כזאת, שפחות או יותר האופנה התחלפה כל עשור. כמובן שזה לא מדויק. לדוגמה, העשור של שנות ה-70 מתחיל אי שם ב-67, אבל עדיין די מדויק אפשר לחלק את האופנה לעשורים, וזה אומר שמצפים לכם 10 פרקים מהנים ביותר וכיפים. כמובן שאפשר לשאוב מידע מספרים. בפניי מונח ספר שמדבר על כל תולדות האופנה באיורים. האיורים כאן הם לא משהו מבחינת הרמה של האיור, אבל מבחינת הדיוק של הפרטים, אפילו צבעים והתיאורים והכל, הוא עשה עבודה, ג'ון פיקוק עשה עבודה מעולה. זה ספר של ג'ון פיקוק בהוצאת פינגווין, ספר די ישן, אבל יש אותו גם במהדורות החדשות, ואני מאוד מאוד ממליצה עליו. יש בו את תולדות האופנה מימי קדם, ממש מהאופנות של העמים עוד מלפני הספירה ועד שנת 80. לכן זה ספר מאוד נחמד. מי שרוצה לעסוק בתדמיתנות, או אפילו להנאתה, לנסות להוציא גזרות מאיורים, לנסות לפענח איורים ולהפוך אותם לגזרות, אז זה ספר טוב להבין את הפרטי פרטים וכיצד הבגד בנוי, כי הוא ממש ממש התייחס לכך באיורים שלו. אז הספר נחמד. אל תתייחסו לפרופורציות גוף, יש פה קצת עניינים עם העניין הזה, לא ממש פרופורציונלי, אבל כמו שאמרתי, האיורים מאוד מדויקים מבחינת פרטים ואפילו צבעים. זהו פחות או יותר למי מיועד הקורס. הקורס מיועד, כמו שאמרתי כבר, הוא מיועד לכל מי שרוצה לדעת קצת. הקורס לא נועד לתת לכם המון ידע, כי הפרקים מאוד מאוד קצרים. ואני שמתי לי למטרה בקורס הקצר הזה לעורר בכם את הסקרנות, לתת לכם בסיס מאוד מאוד קטן, אבל רחב. זאת אומרת, לדבר על הרבה נושאים לרוחב, לא לעומק, כדי לסקרן אתכם ולגרום לכם להתעניין עוד. בסוף הקורס כמובן יש בוחן קטן, מי שרוצה
יכולה לעשות אותו, ולזכות כמובן, כמו בכל הקורסים הקצרים והכיפים והכלילים שלי, בבונוס קטן של $5 לרכישה באתר, לרכישה של כל דבר, של קורסים אחרים, של דגמים מוכנים, של קופסאות DIY להכנה של דגמים בבית, כל דבר שתראו באתר, כל מוצר תוכלו לרכוש עם קוד הקופון שתזכו בו אם וכאשר תעשו את הבוחן בהצלחה. זאת אומרת, ציון של 8 שאלות מתוך 10, עניתם נכונה על למעלה מ8 שאלות מתוך 10, קיבלתם בונוס. תהנו ובהצלחה.